אז עוד כמה ימים השלב, החורף כבר מגיע פה בעיצומו של הסתיו, וזה הזמן להוציא מהאדמה את הפקעות ולפצל אותן. פה אני מוציא אחרי פקעת, את האמת אני כבר חפרתי לפני זה להוציא אותה, ותסתכלו, מפקעת אחת תראו כמה פקעות ייווצרו לי. זאת פקעת M, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, זאת פקעת M, ואלה הצאצאים, מכל אחד בעוד שנה יצא לנו אותו דבר. פקעת M, בבקשה, זה הזמן לעשות את זה בגינה, קורונה טיים, יש לנו מלא מלא זמן. תודה רבה.